כאן עושים מאמץ קשה מאוד. אני מבין שהציפייה הייתה, כפי שהייתה גם אצלי, שנוכל להוציא את כולם באמצעות המדינה השלישית. אבל מן הרגע שהדבר הזה אינו עומד על הפרק, אנחנו עושים את הדבר הטוב ביותר שניתן לעשות. קיבלנו את הידיעה שהמדינה השלישית לא עמדה בלחצים, ואני מבין אותם, אני לא דן אותם. לא עמדו בלחצים. היה פה סוג של סיבוב מפואר, נגדיר את זה ככה, סיבוב מפואר שבסופו ההסכם עם מתווה האום וקבלת 18,000 מסתננים למעמד קבע בוטל. ראש הממשלה מדבר על פסקת ההתגברות כדי לעקוף את בגץ, כדי להקים מחדש מתקן חולות ואולי עוד כמה מתקנים כדי להכלס את המסתננים. ובעצם פונה, אומר לשר כחלון, אם אתה לא, אתה כמובן מתנגד, אתה כמוני מתנגד למתווה, למתווה שהושג אתמול, ולכן תלך איתי פה על פסקת ההתגברות, בעצם ממלכד אותו, וכחלון מודיע, אני עבור העניין של המסתננים מוכן מחר לחתום על חוק עוקף בגץ. זה פצצה פוליטית שמוכיחה כמה נתניהו חזק, כאשר כל השותפים שלו פחדים ללכת לבחירות. נתניהו טעה, הוא לא התאהב בטעות שלו, הוא חזר בו. אבל אני אגיד לך מה מטריד אותי בכל הסיפור. נתניהו גם הודיע שהוא רוצה לחקור את העניין של הקרן החדשה. אני רוצה להיות פה לא פופולרי. זכותה של הקרן החדשה לעשות מה שהיא רוצה. זה לא הסיפור. כשנתניהו מדבר על הקרן החדשה ולא לעצר את כוחו של בגץ ולהתמקד בזה, אני חושד שאנחנו לא מפוקסים. מותר לאנשים להגיד, אנחנו לא רוצים שיגרשו פה אנשים, זה זכותם. בגץ הוא הבעיה, בגץ הוא זה ששולט. זכותם. א', זכותם של הקרן החדשה לעשות כל דבר ב... אנחנו מדינה דמוקרטית. שהחוק מאפשר להם. השאלה, אם הקרן החדשה עבדה נניח בדרכים אחרות, ברואנדה ובמדינות אחרות. מותר לה, אסור לאנשים לנסוע לרואנדה ולהגיד אל תקבלו? לא, אבל... יש עבירה על החוק הזאת? אבל יש שאלה, תראה, אני אסביר לך איפה... אסור לנו להיות מוסכים, ערב. לא, אנחנו לא מדברים, אבל יש משהו בחוק האמריקאי שקשור בנון פרטיזן, בתרומות, שאתה לא יכול לתרום למטרות פוליטיות ספציפיות. כן, זה לא עניין של מה לחקירה פרלמנטרית. זה מה לחקירה פרלמנטרית? אוקיי, אני גם, אתה יודע מה, קודם תקום הוועדה. אבל אתה לא מודאג שאתה מקבל את זה בתור מתנה לשי, משי לחג, שאתה מקבל את זה, שזה מה שאתה מקבל את הקרן החדשה מראש הממשלה שלך, אחרי שהוא הגיש תוכנית לא רצינית, שלא עמדה, ואחרי שהוא שינה את דעתו בעקבות הבייס, ואני דווקא חושבת שמותר לו לשנות דעתו, אחרי כל זה, מה שאתה מקבל בסוף, שנייה, זה לא פתרון, אלא אתה מקבל בסלסלת נצרים עלובה, מהכל בדולר, את הקרן החדשה, ראש של שמאלני, זה נראה לך רציני? לא, אני לא, לכן חיכיתי לשמוע על פסקת ההתגברות, הקרן החדשה היא מאוד מעניינת, אבל למה הוא עושה את זה? יש פה מי שמכיר גם את הדברים. פליישמן, הוא יכול להגיד גם, יכול להגיד לך לשימון כמה וכמה עובדות על הקרן החדשה, אלא מאי, כרגע מה שיותר מעניין אותם זה פסקת ההתגברות. לא ענית לי. אני... מה לא עניתי לך? זה נראה לך ההתנהגות של ראש ממשלה רציני כרגע? אני בהחלט, אז פסקת ההתגברות כן, דנה. בוודאי. אם אחר כך הוא מופיע, חברים, יש פה בשורה. חברים, אמרנו, אנחנו נחזור לקרן החדשה, אני רוצה להתקדם. כן. תראה, אני קודם כל צריך להגיד פה שני דברים. אחד, הזיגזג האמיתי שנתניהו לא היה בפליק פלק של ה-24 שעות האחרונות, אלא עצם המסיבת עיתונאים על ההסכם עם רואנדה. זה פליק פלק מטורף. הבן אדם מ-2009, עליו רשומה הגדר, עליו רשומה, הנה, עברתי על כל הציטוטים שלו ב-10 שנים האחרונות, או ב-9 שנים האחרונות. כל חוקי המסתננים. הוא היה נגד המסתננים. פתאום ביום אחד בהיר אחד, אנחנו קלנו אותו. זה הפליק פלק האמיתי. זה שהוא עשה סיבוב פרסה טוב, שעשה סיבוב פרסה. אתה עבדת מה קרה? יש פה בן אדם אחד, לדעתי, הוא מצטנע קצת, שהוא קצת אחראי לסיבוב פרסה שלו, קוראים לו שמעון ריקלין, שהוביל את המחאה החברתית בימים. אני מוכן. צריך להגיד את זה בעניין הזה, בנושא הזה. טוב שראש הממשלה שמע את עמדת הבייס שלו, טוב שראש הממשלה שמע את העניין הזה, בעניין הזה הוא לגב. גם נחזור לקרן החדשה. פליישמן, פסקת ההתגברות. אנחנו מקבלים פה משהו חדש. פסקת ההתגברות זה דבר שבנט ושקד רצו. בסופו של דבר, נתניהו, כיף אתה מגיע עם פסקת ההתגברות, כך לא חייב ללכת. זה אומר משהו על הקואליציה. זה אומר משהו, כן, שכל הנבחרי הציבור שלנו עד רגע זה היו פחדנים. אבל זה לא מעניין אותי. איילת שקד, שרת משפטים, הייתה רוצה, הייתה עוברת פסקת ההתגברות. בנימין נתניהו, ראש ממשלה, היה רוצה, כבר הייתה עוברת פסקת ההתגברות. אוקיי, קיבלת עכשיו עוד קרדיט. עכשיו אין תירוצים, כחלון איתך, בנט איתך, חרדים איתך, ליברמן איתך, כל הקואליציה מאחוריך, בוא נראה מה אתה יודע לעשות מול בגץ, שהבעיה היא, שנינו יודעים, היא לא המסתננים. הבעיה היא נטילת הסמכויות הרודנית וביטול הקול שלי ושלך ושל כל מי שבחר בקלפי בשביל שזאת הממשלה שתנהל את העניינים כאן. הנה המבחן, די למילים, קדימה. צריך להסביר את זה, צריך להגיד פה אבל משהו נכון, אחרי שביקרנו את ראש הממשלה וביקרנו אותו, כאשר בגץ לא רק משתלט על מדינת ישראל, אלא קובע לרואנדה שמשגיחי כשרות מישראל יבואו לרואנדה ויבדקו את הרואנדים,
איך הם קולטים את המסתננים, הרואנדים אומרים, חברים, בג"ץ יכול להשתולל אצלכם, לנו לא אגיד מה לעשות, ואז ראש הממשלה אומר, חברים, מה אני יכול לעשות בכזה דבר? עכשיו מדינות השלישות... אבל אני רוצה להזכיר לך, לפני שאני חוזר... תקבל לבג"ץ, אתה צודק. עכשיו זה המבחן שלו, מסכים? שמעון, מכיוון שאני עוסק במסתננים, אני כבר חוזר אליך לעניין של הקרן הקדושה. אני רוצה להגיד לך משהו על בג"ץ, למה בעצם, ואני מתחבר למה שפליישמן אומר, כי מאז יצא מתוק. בסופו של דבר הסיפור הוא לא רק המסתננים, והסיפור הוא לא רק הבדואים. אתה עושה כאילו פסקת ההידברות עברה. לא. כאילו זה עבר. אני מקווה ש... אמרנו שזה לא נבחר. אנחנו אמרנו... לא, זה לא הכל, זה רק לגבי... זה התחלה. זה לא משנה, אבל זה התחלה. כי אם אני זוכר נכון, כל סיפור המסתננים משולב בסיפור בג"ץ. 2007, בג"ץ החזרה חמה שמכניס את המסתננים. שלושה מתווים שונים. 2009, בג"ץ גדרה חדרה, פיזור. אבל זה לא רלוונטי. זה מאוד רלוונטי. כי בסופו של דבר, כל פעם, כל חוק שהביאו, כל ניסיון... אתה צודק? לייצר איזשהו פתרון למסתננים, בג"ץ בא לעצור את זה. ושוב אני בפינת הסתומה, אני לא מבינה איך זה נהיה דיון לבג"ץ. יש מדיניות רשלנית, לא רצינית של הממשלה. למה, הממשלה עשתה מקווה ובג"ץ פסל? בוא ניתן לסיים לדבר אחרי זה. קודם כל הפיזור שלהם בדרום תל אביב, בוא נתחיל בחטא הקדמון, שאתם בכלל לא מתייחסים אליו, כאילו שלא קרה, לא פיזרו אותם בדרום תל אביב. זה בג"ץ. זה לא קרה, לא נכון. למה זה לא בג"ץ? גם החלטת הממשלה זה להביא. זה לא נכון. את לא יודעת מה, אני אומר, בוא נסביר לך. בשנת 2009, no. עוד כבר בממשלת אולמרט, חוקקה חוק שאת המסתננים מפזרים מחוץ לגבולות גדרה חדרה. כלומר, גדרה ודרומה, חדרה וצפונה. עתרו אותם ארגונים שקשורים בקרן הקדושה כולם. עתרו לבג"ץ בדרישה אמרו זה פגיעה בחוק חופש האדם וחירותו ובעיסוק. אז את תפיסתך לפרסם תוכנית לא רצינית שלא עובדת, לבטל אותך תוך 4 שעות, זה מדיניות רצינית לפתור את הבעיה של התושבות דרום תל אביב המסכנות. לא, אני אומר... תגיד לי מה הממשלה עשה לא בסדר. אני אומר הממשלה... אני אגיד לך מה יעשתה בסדר. היא עשתה הסכם, היא עשתה הסכם. לא, ריקני, הפסדת לא בסדר. מה לא בסדר? כן. שהיא לא הלכה, באמת? נו. היא לא, הבעיה של ממשלת הימין, של ראש הממשלה, ושרת המשפטים, ושל כל הממשלה, שהיא לא העמידה את בג"ץ במקום, והיא לא מאפשרת להעביר את החוקים הטובים שהיא העבירה. בסוף דעת צודקת בדבר אחד, הם לא לקחו אחריות. על זה אני מסכים. לא לקחו אחריות. 10 שנים. 10 שנים על המצב הזה נמשך, וזה רק בג"ץ, בחייאת, אל תראו. כן, בג"ץ. אני אומר ההפך, ממשלה.